כן, היום יום זיכרון חללי ישראל, וטבלה מעניינת שמופיעה בספר אחד, דרך אגב רק בספר שמות, מופיעה בספר אחד כמובן משמעותית כמו של דוקטור רוטנברג, שזו הטבלה שלא שאנחנו משתמשים בה, שהוא עצמו חזר בתשובה שלמה, שראה את התופעה הזאת שהוכחה יותר משמיים, כמו שאומר מינימלי עם ספר אחד, בשלוש סתבות. זה הדברים הכי חשובים באמיתות הטבלאות. אם פה, מה שאנחנו רואים פה, יום הזיכרון לא הופיע, אבל יום זיכרון, יהיה יום זיכרון לדת ישראל. המעניין ביותר זה שהתאריך שיצא פה זה AER, נינימלי בכל התורה, בדיוק בספר שמות, כן, ומראה איזה קשר, באמת שאומנם זה יום אחרי, אבל הקשר ברור. ויהיה על חלי ישראל. כל יום זיכרון, דת בני ישראל, כפי שמענו, ומה שמעניין זה כמובן הקשר שמופיע פה, את נשמת, נשמת חללים, חללים של ישראל, של בני ישראל, וכמובן שיום כזה של זיכרון צריך שיעשה גם כמובן בתפילות, עילוי נשמה, עילוי נשמת חללים לישראל, לישראל, כמובן זה החשיבות ביותר של היום הזה, להתפלל עליהם, כמובן המקברות, לא התפילות שצריכות לעילוי נשמתם, כמה שיום כזה, כפי שתמיד ימי צום ביהדות, יש לה מטרה, יש להם מטרה לחזק את האמונה, מעניין, מופיע פה האמונה, האש של היה משותפת, והכי חשוב זה תמיד, תמיד, לעשות תשובה, כן, לעשות תשובה, מה שמופיע פה באמת תשובה, ולימוד תורה, זה משניות בעיקר, לעילוי נשמות, יחד עם זה, ידוע שיש תשובה כמו שצריך, לימוד תורה, קיום מצוות, אז הולכים למשיח, למה משיח מופיע פה, כן? משיח מופיע פה דילוק קטן, והכל קשור להיסטוריה של עם ישראל, לצערנו, הרבה הרבה דם נשפך, הרבה הרבה פוגרומים, הרבה הרבה שעות, וכן, זה צריך שיחזק את האמונה בעם ישראל, שזה, זאת הדרך, להביא למשיח, כי ניתן השם באמת שיום הזיכרון הזה לנשמת חללי ישראל, יביא לעילוי נשמתם, יחזק את האמונה והתשובה בקרב ישראל, זה מה שצריך הרבה, שנזכה במהרה לביאת המשיח.